ראשון לציון הנעם בירושלים, מבשרת עצמי, ימציא לי כי נפלתי קמתי, כי ישב בחושך אדוני, אור לי ליהודים את העולם שמחה וששון ויקר. ויהי דוד לכל דרכיו משכיל ואדוני עמו, ונוח מצא חן בעיני אדוני, כן נמצא חן וזכר טוב בעיני אלוהים ואדם. ומיורי אורי כי בעורך וכבוד אדוני עלי שרח, כי הנה החושך יכסה ארץ וערבים לאומים בעמייך יזרח אדוני, וכבודו עלייך יראה כל ששועות עצה ושם אדוני יקרא. אנא אדוני יושיענה, אנא אדוני יושיענה, אנא אדוני יושיענה, אנא אדוני יצליחנה, אנא אדוני יצליחנה, אנא אדוני יצליחנה, אנא אדוני יצליחנה. ברוך הבא בשם אדוני ברחוכם מבית אדוני ירום ויעל לנו ישוח בעבותים, הקרנות המזבח עלייתם עודקנו ירום עמקה, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הצליחנו, הצליח דרכנו, הצליח לימודנו, הצליח מעשינו, הצליח בנינו ובנותינו, הצליח צאצאינו, הצליח בריאותנו, הצליח חיילינו, הצליח צבאנו, הצליח קהילתנו, הצליח בתי כנסיותינו, ושלח ברכה, רווחה והצלחה, ידינו ליהודים את העולם בשמחה ושמחה, אין דכתיב הידע ולכות לך משכיל ואדוני עמו, אברי מרנה, ברוך אותנו אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגר, אלוהינו מלך העולם בורא עשה בשמים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מאורי האש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המבדיל בין כל התחול ובין אור לחושך ובין ישראל לעמים ובין יום השביעי לששת ימי המעשה. ברוך אתה אדוני המבדיל בין קודש לחול, המבדיל בין קודש לחול, לכבוש חמדת לבבי אליהו הנביא. נצלם וידאו. בלילה לילה יחמד העתין אומר דברים ולשמע כולם כל הנצא דבר ומצדם להם לשם סמואל באיהו כחתן שלהם ופתו יסיס כגיבור ורוסה בקצה השמיים עושו ובקופתו כסודה ונסתר מחמתו תורת נזים ומשפט נפש עדות עלינו אנחנו כמעט בית פקודי אדוני שרים מסמך הלב מצוות אדוני ברא מיראת עיניים מיראת אדוני תורה עומדת לצד פקודי אדוני אמת צדקו יחדיו הנחמדים מזהב ומפזרב ומתוקים מדבש ונופס וגם ותך נזהר בהם ושומרה מקרב שגיאות מימין נסתרות נקני גם מזדים חסוך עבדיך נמשלו יעזתם וניקתי מפשע היו רסום לפי לפניך אדוני סורים וגואלי יצרים בעולם הזה וגואלי העולם הבא בכל כדי רשמים אגדיה תרון הקרנות צדיק, הללויה, אלו תודה שמענו, במרואים אלו כל מלאכיו, הללו כל צב, אלו של והריח, הללו כוח ואור, הללו שמי השמיים, המים של מעל השמיים, הללו שם אדוני, כי הוא ציווה ונראה אדוני, חוק אותם ולא יעבור. רבותיי, נסתכל על הירח רגע. רואים אותו? יפה. ועכשיו נקרא את הפסוק. כי יראה שמך, מעשה אצבעותיך יפו רבים, אשר כוננת, אדוני אדוננו מעדיף שלך בכל הארץ. שם כל קודשה ברכוש שזה התחילו ראשים וראשים וראשים חודשים ועודכם ועבקים וחודשים שגרו ישראל. הנה אנחנו מבינים שברך ברכת הלבנה כמו שתיתנו לנו רבותינו זכרונם לברכה עם כל המצוות הכלולות בה תקן שורשה מקום עליון ונעמוד מעלינו עלינו מעשה ידינו כוננו מעשה ידינו כוננו. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם אשר במאמרו ברא שחקים ורוח פי ורוח פי כל סבב חוק וזמן הצלם שלא ישנו תפקידם ששים ושמחים לעשות רצון קונם פועל אמת שפעולתו אמת על בן אבא שתחדש עתה תפארת אבותי בטן וגבי הבנים להתחדש כמותה
וסימן טוב תהיה לכל ישראל. סימן טוב תהיה לכל ישראל. סימן טוב תהיה לכל ישראל. ברוך יוצרך, ברוך עושך, ברוך חולך. שאנחנו מרקדים. ברור להם, אמן, אמן, נצח, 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 סלע, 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 בעת, בעת, בעת. לב טהור ברא אלוהים נוח לכל חדש בקרבי. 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 של מעלות סלעים מים יבוא איזה עבודת השמיים בארץ. אל יתנחות רגליך, אל ינום שומרך עיני אלום לאישן שומר ישראל. אל שומרך, אל יצילך על יד ימינך יום שלוש לא יקקה בירך בלילה. אל ישמע בקולה ישמור את נפשך, אל ישמור צדך בואך ועד הללויה, הללויה בקודשו, הללויה.